יוניק, תראה, אני רוצה לספר לכם משהו. אני הייתי ב... אפשר לומר, למדתי ברימון, למרות שזה יהיה שקר גס, אבל הסתובבתי שם. ועשיתי אודישן לאנסמבל, כי אני רק רציתי לשיר עם מיקרופון, אז עניין אותי רק האנסמבלים האלה. ושמוליק לא רוצה לקבל אותי בצדק, כי כל הזמן התחלתי, דיברתי באמצע השיר, כאילו, התחלתי לשיר, זה היה אנסמבל טריפופ, ולא כל כך ידעתי מה זה טריפופ. עד היום אני לא כל כך מבינה מה זה, אבל זה משהו שהוא בדיוק הפוך ממני, זה הכל השיר כזה ככה, חלשלושי וכזה אפל ואפלולי, ואני לא ממש אפלולית. אין מסתורין, אפילו לא טיפה, ואז עוד היה אפילו פחות. אז ניגשתי לאודישן הזה, ואז אורי בעלי הופיע, שאז לא ידעתי שהוא יהיה בעלי, לא ידעתי איך קוראים לו, ואת אורי הוא כן קיבל, והוא היה צריך ללוות אותי באיזשהו שיר, וככה נוצר, בזכות נויפלד קראו לי כמה דברים גדולים. אחד, הכרתי את הבעל שלי ובן אדם ששינה את חיי, ושתיים, קודם כל הוא היה מורה שלי, וכל הזמן ירד עליי שזה היה נהדר, ואחר כך הוא ליווה אותי באלבום הראשון, הפיק את זה יחד עם אורי, וממש שמר עלינו. כל פעם שהיינו רבים, התפקיד של נויפלד היה להחביא את אורי מתחת לשולחן, ונכון? אתה זוכר? ולמדתי ממנו המון המון, והוא אמר לי, מירי, התקליט הזה לא שווה כלום, אם לא תהני ממנו, צריך ליהנות מהדרך, לא רק מהתוצאה. והאמת היא שנורא סבלתי, והתקליט ממש הצליח. אני ממש ממש נרגשת, רק עשיתי את ההקדמה הזאת לספר, כי אנחנו כבר עשור מכירים יותר אפילו, וכמו משפחה, אז אני גאה ונרגשת ושמחה להגיש לך את אלבום הזהב הראשון שלך, שהוא רק שלך. שמוליק. ולהודות לך על השירים הנפלאים שכתבת לי. תודה רבה. תראה. כמו גביע, כמו הגביע של מכבי. אוקיי. שמוליק, אומרים לנו מאחורי הקלעים שחייבים להזדרז, כי יש עוד הופעה אחרינו. כי יש לי עוד המון דברים לספר על הצבא. על הילדות. לא נורא. זה השיר ששמוליק שאני הכי אוהבת. השמיים כחולים היום לשוב, ינואר בלי גשם. אני בבית והחוץ הוא תמונה מטושטשת. חלמתי שאני בורחת מכלוב של ציפורים או רשת כל הלילה חיפשתי אותך בבוקר קיבלתי אימייל קצר ונחמד כתבת היי אפרת ולא אמרת כלום כמעט וידעתי שאתה שם לבד ידעתי שאף אחת לא תפסה את המקום שלי בלב שלך, שלי בלב שלך. אני שומעת עליך מחברים הם אומרים שאתה מקפיד עכשיו על חיים מסודרים שאתה כבר לא מכור לדרמות ולכבישים המהירים יש לך אישה שאתה אוהב ומשפחה אבל אני מכירה אותך ורואה על מה אתה שומר גיבור חמוש בינה לבית משתיק קולות ומצנזר ויודעת שאתה חושב עליי עליי ויודעת לא תופסת את המקום שלי בלב שלך שלי בלב שלך ואף אחד לא
לא תופסת את המקום שלי בלב שלך, שלי בלב שלך. אני רואה לך את החלומות ורואה ממה אתה פוחד. נשים כמוני פעם היו סופים על המוקד. נשקתי לך את הנשמה ואתה לי המקום שלי בלב שלך, שלי בלב שלך. אף אחד לא תתפוס את המקום שלי בלב שלך, שלי מסיקה.